היי אלכס. אילן, מה העניינים? בסדר גמור, ברוך הבא לפודקאסט של סווים. תודה שהסכמת להתראיין אצלנו. אני אשמח אם תוכל קודם כל לספר קצת על עצמך, הרקע שלך, המסלול שעשית, איפה אתה היום וכו'. אחלה, אז קודם כל כיף להיות פה, תודה שהזמנת. אז שמי אלכס, אני כבר בתעשייה מעל 20 שנה, נשוי, אבא לשניים, גר בגבעת שמואל. אני חייב להגיד את זה כדי שאשתי אחרי זה, אתה יודע. נכון, מאוד חשוב. אז אני בתעשייה כ-20 שנה. התחלתי את הקריירה כמפתח תוכנה בחברת אורנג' ונשאבתי משם לתפקידי ניהול, בין אם זה בניהול מוצר, טכנולוגיה או ניהול פרויקטים. אחרי 14 שנה באורנג' עברתי לחברה בשם קלטורה, שלפני כמה שנים גם עשתה IPO, ובעצם התמקדה בפתרונות וידאו ללקוחות, שם גם ניהלתי גופי אינג'ינירינג ואימפלמנטציה ללקוחות הכי גדולים שלנו, כמו ביליין ברוסיה וקזחסטן, אנטל בצ'ילה, סלקום בארץ, ועוד הרבה מאוד גופי מידיה גדולים. אחרי כ6.5, כמעט 7 שנים בקלטורה, עברתי לחברה קטנה בשם פייסבוק. הייתי שם כשנה, ועסקתי בתחום הקומפליינס במטה ופינטק. אחרי פייסבוק עברתי לחברת ון, שעסקה במתן פתרונות פרופטק לארגונים, ושם הייתי כ2.5 שנים, והיום אני בטטרי, ומוביל גם גופי אנג'ינירינג ואימפלמנטציה ללקוחות הכי גדולים בעולם הפיננסי. קריירה כזאת קטנה ולא משמעותית בחברות לא משפיעות. בסדר גמור. טטרי זה חברה שלא כולם מכירים, אתה יכול להגיד קצת יותר עליה, שנוכל ללמוד גם על החברה? אז אולי לא מוכרת בארץ, אבל בחו"ל היא די מוכרת. טטרי בעיקרון עוסקת בעזרה לגופים פיננסיים גדולים כמו בנקים וחברות פינטק למצוא פשעים כלכליים. בתחום של הלבנת הון, פשיעה כלכלית, human trafficking, ולמצוא אנשים שהם תחת סנקציות של גופים אמריקאים ואירופאים. הטטרי קיימת כבר הרבה מאוד שנים בשוק, ויש לה מנוע ייחודי למציאת פתרונות AI לגופים פיננסיים, ולמצוא את הפשיעה הכלכלית בעזרת אותו מנוע. באמת, אחד הדברים הייחודיים שיש היום בשוק. אנחנו באמת עוסקים בזה יום ולילה, ומנסים באמת לעזור לגופים הפיננסיים למצוא את הפשיעה הכלכלית הזאת. והלקוחות הכי גדולים שלנו זה בנקים בכל רחבי אירופה והעולם, כמו סנטנדר, כמו קרדיט אגריקול ועוד גופים פיננסיים נוספים. זאת ממש חברה עם מישן כזה, מישן דריבן. יפה. נכון. אוקיי, אנחנו פה כדי לדבר על טרנספורמציה שקשורה ב-AI בעצם, ובשיחת הכנה שלנו הבנתי שלפני שנה הייתם במקום אחד, ועכשיו אתם במקום אחר לגמרי, אז בעצם מה השתנה בטטרי? אז אני הגעתי לפני שנה, אמנם הפרויקט הזה התחיל עוד לפניי, כמה חודשים לפניי, אבל בעיקרון כשראינו שהכלי AI כבר בשלים לרמה מאוד מסודרת ויפה שאפשר להשתמש בהם למתן הפתרונות לאימפלמנטציה של לקוחות הכי גדולים ואונבורדינג של לקוחות הכי גדולים שלנו למוצר של טטרי, וראינו שהתהליך הזה לוקח די הרבה זמן, לא תמיד בגללנו, אבל גם בגללנו. אמרנו בואו נראה אם אפשר למקם את הפתרונות האלה של האונבורדינג של לקוחות לטטרי בעזרת כלי AI. אז התחלנו פרויקט בשם נובה, שבעצם עסוק בזה איך אנחנו משפרים ומזרזים את האונבורדינג של לקוחות שלנו למוצר של טטרי. התחלנו באמת בקטן, פירקנו את כל המשימות שיש ברמת האונבורדינג והאימפלמנטציה לדברים מאוד קטנים, וראינו איך אפשר בעזרת זה ליצור פתרונות עם AI כדי להקל גם על העובדים שלנו שעושים את האימפלמנטציה וגם על הלקוחות שלנו. אז היום אנחנו נמצאים מעל לחצי הדרך, אנחנו כבר, אני חושב שבסוף חודש אנחנו נסיים
את האונבורדינג ומתן פתרונות AI לאונבורדינג של לקוחות פינטק שלנו, ויש לנו עוד די מלא עד סוף השנה כדי לסיים לשאר הלקוחות, וזה כבר עובד. כלומר, השתמשנו בכלי הזה, בכלים האלה, ואנחנו כבר הורדנו, אני חושב, ברמה של בין 40 ל-50% מהאפורט שלנו בתהליך של האונבורדינג, רק בעזרת הכלים שבנינו עם AI לטובת האימפלמנטציה והאונבורדינג של לקוחות הקצה שלנו. אפילו סיפרת לי שיצרתם תפקיד חדש שקוראים לו AI Delivery Manager, אתה יכול להגיד על זה קצת יותר? זה ממש מעניין. אז כשאתה עושה אונבורדינג למוצר שלנו כמו טטרה, יש הרבה מאוד תפקידים בארגון שעוזרים לאונבורדינג, בין אם זה מנהל פרויקט, בין אם זה מה שאנחנו קוראים Financial Crime Expert, שבעצם עוזר וממפה את הריסקים של הלקוחות, הריסקים הפיננסיים שלהם, למשהו שאחרי זה נוכל לפתח. גופי הדאטה אינג'ינירינג ודאטה סיינטיסט שלנו, שלוקחים באמת את מה שה-Financial Crime Expert עשה, והופכים את זה לאימפלמנטציה של הקוד. ובערך יש לך 4-5 תפקידים שבכל זמן נתון עוסקים באונבורדינג של לקוח. אמרנו בוא נשנה את הגישה, בוא ניצור תפקיד שעושה קונסולידציה של כל התפקידים האלה לתפקיד אחד, קראנו לזה AI Delivery Manager. והגופים האחרים הם היו מאחורה. כלומר, אם יש משהו שה-AI Delivery Manager לא יכול לעשות בעצמו, הוא יפתח טיקט לפול מסודר, בין אם זה FCEs או Data Scientists או Data Engineers, כדי שיוכלו לעזור לו או לה באימפלמנטציה של האונבורדינג של המוצר. אני חייב להגיד שתוך כדי זה הבנו שאנחנו גם עושים לעשות עוד קונסולידציות של תפקידים. אז לדוגמה, חיברנו את ה-Data Engineers ו-Data Scientists לתפקיד עכשיו מאוחד, שנקרא Full Stack AI Data Engineer, ועוד היד רחבה. כלומר, גם גופי R&D היום אצלנו עושים קונסולידציה של תפקידים, ואני חושב שזה המגמה בשוק. בסוף, בעזרת ה-AI נוכל לעשות קונסולידציה של הרבה מאוד תפקידים לתפקיד אחד, ובעצם להיות הרבה יותר יעילים, וגם לתת שירות הרבה יותר טוב ללקוחות שלנו. בסוף זה הרבה יותר טוב לדבר עם דבר אחד, נשאר עם 4. נשמע שהצלחתם להבין או למצוא בתוך החברה איזשהו אזור שהיה יכול לייצר אימפקט משמעותי מהר בעזרת AI. מאידך אנחנו גם הולכים לכיוון של שכל החברות עושות איזשהו שיפט לעולם ה-AI native, כן? זאת אומרת, משנים את מערכת ההפעלה של איך מנהלים חברה, איך העובדים עובדים. איך זה התפשט אצלכם? זאת אומרת, אמרת שזה הדביק את כל שאר החברה, ושאנשים גם התחילו לעשות כל מיני יוזמות. אתה יכול לספר איך זה עבד, ואיך אנשים שהם לא מפתחים התחילו לבנות עם AI? אז זה באמת מדהים לראות. גם גופי ה-HR שלנו וגם גופי הפייננס, לדוגמה, משתמשים ב-AI ברמה היומית, ועושים דברים מאוד מאוד יפים עם AI, כדי לשפר את רמת הדוחות, או כל מיני דברים אחרים. בגופים הטכנולוגיים שאני מנהל, אז מה שאנחנו עשינו AI האקתון לכל ה-Data Engineers, Data Scientists, ל-SRE שלנו, ואמרנו להם, חבר'ה, כאילו, קחו בעיות קטנות ותנסו לפתור אותם, כאילו, בעזרת AI. עשינו אחד כזה במדריד, כי יש לנו סייט מאוד גדול במדריד, ועשינו אחד כזה גם בארץ, לגופים, למפתחים בארץ, ומזה נוצרו, רק מיומיים האלה נוצרו איזה 37 יוזמות, שיכולים בפוטנציאל להביא לנו חיסכון של בערך 500 ימי אדם בשנה, ועוד כ$50,000 שנתי, וזה רק משני הימים האלה. כמובן שכל יוזמה, הסתכלנו עליה ברמת ה-ROI, וראינו שזה באמת יש... רציתי לשאול אותך, איך 37 יוזמות זה מספר מאוד גדול, איך מחליטים, כאילו, מה לממש, מה לאשר בצד, אתה יודע, הקטונים יש תמיד רעיונות יפים, אבל איך בסוף זה הופך להיות משהו אמיתי? אז בגדול הסתכלנו על ה-ROI, כמו שהזכרתי לפני שנייה, והיו הרבה יותר יוזמות. אני חייב להגיד, היו כ-45 או 50, ולא כולם התקבלו, אבל ראינו שביקשנו מכל האנשים באמת להסתכל ברמת ה-ROI, כלומר ברמת כל Data Engineer, Data Scientists ושרים, אמרו בואי היום משימה כזאת לוקחת לי היום, לא יודע מה, 5 ימים, אני אשקיע עכשיו יומיים לבנות פתרון טכנולוגי, ואני אוריד את המשימה הזאת ליום. וראינו שזה עבד. כאילו, אנשים עכשיו נמצאים באימפלמנטציה, אנחנו עד סוף ספטמבר אמורים לסיים את כל היוזמות האלה, כי אנשים עושים את זה אגב בין לבין, זה לא משהו
נמצא בתוכניות העבודה, או שהיה בתוכניות העבודה שלנו, ואנשים כל כך אוהבים את זה, שהם עושים את זה תוך כדי, ומבינים שזה חשוב לקריירה שלהם לעתיד. כלומר, כמה שתפתח יותר ב-AI, יש לך יותר סיכוי להצליח בעולם החדש. מי שלא שם, הוא פשוט לא ישרוד את המהפכה שיש היום. אוקיי, בואו נחזור לעולם הפיתוח, ואתה יודע, אחד מהדברים היותר יפים שקיימים עכשיו עם AI, זה היכולת להוציא מוצרים מהר. אתם, יש לכם סיפור טוב בהקשר הזה. אני רציתי שתוכל גם לספר על הדברים הכיפים, שזה בעצם איך מגיעים מרעיון למוצר בצורה מהירה, ועל ידי צוות קטן, או אפילו בן אדם אחד. מצד שני, אני גם אשמח אם תוכל לדבר על המתח שקיים מול קוד קיים, זאת אומרת, ואיך AI מתמודד עם זה, ואיך צריך לשלב בני אדם בתוך תהליך כדי לא לשבור, כן? זאת אומרת, כי AI הוא גם יודע ליצור מהר, הוא גם יודע לשבור מהר. אם תוכל לדבר על שני הצדדים האלה של המטבע, אז אני אשמח. אז בואו נתחיל בטח אולי מהשאלה השנייה, כי זה האתגר הכי גדול היום. כלומר, איך אתה לוקח קוד קיים ובאמת מכניס לשם AI וגורם לכך שהקוד שיוצא יהיה איכותי ולא ישבור דברים. אז כרגע יש עדיין Human in the Loop. AI אמנם מייצר את רוב הקוד, אבל כל הקוד עובר review של בן אדם, הוא מסתכל על זה, הוא רואה שהקוד נכון, אנחנו עושים בדיקות מאוד מעמיקות, גם על ידי אנשי ה-QA שלנו, כדי לוודא שכל דבר שיוצא מידינו, בין אם זה נעשה על ידי בן אדם או AI, יוצא ברמה איכותית. אנחנו כן ראינו שלקחנו קוד לגאסי והצלחנו בצורה מאוד פשוטה להפוך אותו לקוד יותר עדכני, בסדר? לא אגיד שהכל היה 100% bullet proof, כן? זה עדיין לא 100%, אבל זה כמעט 90%. הקוד הוא היה ברמה מאוד טובה וסבירה. את ה-10% היינו צריכים לתקן בצורה ידנית, אבל אני חושב שזה גם זה ישתפר. אתה רואה כל יום יוצא מודל חדש, אתמול אנתרופיק השיקו 2 מודלים חדשים, והמודלים האלה כבר ראינו, גם אנחנו רואים את זה, כלומר היום עם 4.8 וגם עם 5.5 של OpenAI, אני חייב להגיד שהקוד מיוצר ברמה מאוד מאוד טובה. לגבי השאלה הראשונה שלך, אז יש לנו באמת סיפור מעניין, אז פיתחנו והשקנו לפני כמה זמן מוצר בשם ריי פלטפורם, שזה איזשהו agent שיושב על המוצר שלנו, ולא חייב אגב לשבת על המוצר שלנו, יכול לשבת על מוצרי compliance אחרים. וכדי לפתח, והאג'נט הזה עושה בעצם לאנליסט להגיע לחקירה מעמיקה ברגע שזיהינו איזו פעילות חשודה הרבה יותר מהר. כלומר, הוא אוסף את כל הנתונים מהאינטרנט על אותו מקרה, ויכול להביא לאנליסט ולקצר לו את זמן החקירה שלו כמעט ב-90%. כי כל המידע כבר, הוא מביא לו את זה לעוס, והאנליסט רק צריך להסתכל ולראות שהכל תקין. אז תהליך הפיתוח של הדבר הזה היה באמת מדהים, כלומר, מפתח אחד ישב עם הלקוח, והבין מהלקוח מה הדרישות שלו, ובעצם פיתח את זה on the fly. כלומר, אני חושב שאותו בן אדם אצלנו שעשה את זה, הוא אמר לי שהוא חסך, הוא עשה בחודש משהו ש4 אנשים היו עושים בשנתיים. כלומר, זה די מרשים, הוא השתמש כמובן במודלים היותר חדשים, כמו 4.8 ו-5.5, 4.7, היה שם, אבל זה באמת מטורף. כלומר, אנחנו כל יום יושבים בבוקר ורואים את ההתקדמות, וההתקדמות היא כאילו כמו הוקיסטי, כן? היא הולכת בצורה מאוד מאוד מהירה, ואני חושב שזה ישתפר ברמה יומית. ואם אתה זוכר שדיברנו על קונסולידציות, אני חושב שזה השלב הבא. כלומר, כנראה כל הפיתוח שלנו, כמו שאנחנו מכירים אותו היום, שיש פרודקט מנג'ר ויש דיזיינר ויש מפתח, גם זה כנראה בטווח הבינוני ארוך ישתנה, ויהיה בן אדם אחד שיוכל לעשות הכל. כלומר, ואני חושב שזה, אמנם לא צריך לפחד מזה, אני חושב שצריך זהו, יש לי שאלת המשך בהקשר התרבותי הנושא הזה, תכף נגיע לזה, כן, כי מעניין גם איך זה מורגש בתוך הארגון, אבל ניקח את הדוגמה של הפרויקט הזה שפותח באמת ביעילות רבה, והרבה קוד נוצר מזה, מהר מאוד. אפשר לדמיין
זה באמת תהליך שיכול לקרות אקספוננציאלית אצלכם, זאת אומרת, יותר אנשים יעשו הרבה יותר, כן? ואז יהיה הרבה יותר קוד, הרבה יותר מוצרים, ואז בעצם אחת השיחות הרווחות שיש כרגע זה איך אתה משמר את הקונטקסט הזה לאורך זמן כדי שאג'נטים ימשיכו להיות יעילים בתוך משהו שהוא גדל הרבה יותר מהר מפעם. זאת אומרת, אם דיברנו על האתגר של הקוד הקיים ואיך עובדים איתו, כשאתה מייצר גם קוד חדש, אז אתה מגדיל בעצם את האתגר. אתם שמתם איזה שהם תהליכים בתוך ארגון הפיתוח כדי לשמר את החיבור הזה בין המודלים, האג'נטים, לבין הקוד הקיים, ולא יהיה דריפט כזה בקונטקסט. אז אתה צודק לגמרי, אבל אני חייב להגיד שזה משהו חדש. כלומר, אנחנו באמת התחלנו עם הדבר הזה רק לפני כאיזה חודש. עדיין אנחנו צריכים לפתור את הבעיות, לא הכל פתור, וכנראה שלא הכל יהיה פתור גם עוד חודש או חודשיים, אבל אני מאמין שעם הזמן נמצא את הפתרונות הנכונים. בסופו של דבר, הדבר הכי חשוב זה לוודא שהמוצר שיוצא מידינו הוא מוצר איכותי וטוב. אז כרגע, בגלל שיש בן אדם אחד שעוסק רק בזה, אז זה די בשליטה. אני חושב שהאתגר הבא זה לראות שאם אנחנו מצרפים עוד בן אדם לאותו בן אדם, ומגדילים את צוות הפיתוח בשתיים, כדי איך הם עובדים ביחד. איך הם לא דורסים קוד אחד של השני, איך הם מוודאים שהסטנדרטים של הפיתוח של בן אדם אחד הם סטנדרטים גם של הבן אדם השני. אז כן, אנחנו משתמשים בסקילים ו-MCPs ומוודאים שאתה יודע שיש איזה common ground, אבל כאילו, to be honest, זה עוד לא פתור 100%. כלומר, אני חושב שאנחנו נמצאים עדיין בתחילתה של המהפכה, וכמו שאמרתי, לא צריך לפחד, צריך לאמברס את, ואתה יודע, ולתקן on the fly, כלומר, אנחנו כנראה שזה לא האתגר היחיד שיש עכשיו, כלומר, יהיו עוד הרבה אתגרים. צריך פשוט להיות מפוקח, לא לפחד, ולהיכנס את זה, אתה יודע, בראש פתוח, ואתה יודע, נמצא פתרונות. אפרופו באמת לא לפחד, יוצא לך ככה שיחות מסדרון עם מפתחים, וכאילו על הסיפור הזה של האם אנחנו נהיה מיותרים, מה התחושה, אתה כמנהל אינג'ינירינג, איך אתה מתמודד עם זה, אתה בעצמך ברמה האישית, אל מול אנשים, זאת אומרת, הדברים מאוד מאוד משתנים מהר מאוד, איך זה נשמע במסדרונות החברה? אז אני חושב שיש אנשים שמפרדים, יש אנשים שמפרדים פחות. אני חושב שמי שלא יהיה במהפכה הזאת ולא ייקח ויאמץ את דרכי העבודה החדשים, הוא פשוט כנראה ייפלט משוק התעסוקה. אבל אני לא חושב שזה יהיה עיבוד של משרות ויהיה עיבוד של, אתה יודע, כמו שמדברים היום. אני חושב שפשוט ייווצרו הזדמנויות חדשות, משרות חדשות שאנחנו עדיין אפילו לא מכירים כנראה. אני בעצמי פיתחתי בכמה ימים 2 עמודים חדשים ל-Array פלטפורם, אותו מוצר חדש שהשקנו באתר הוובסייט שלנו, וזה היה פשוט מדהים, כלומר, אני כבר שכחתי איך לקודד, אבל חזרתי לזה וזה פשוט ממכר. אז אני חושב שבסופו של דבר אני רואה את AI כמהפכה די דומה למה שקרה עם המכשירי iOS ואנדרואיד, או אפילו מקררים, כן? בסופו של דבר מישהו מייצר תשתית, ומישהו משתמש בתשתית הזאת כדי להביא רווחים הרבה יותר גדולים. אם תיקח לדוגמה את נושא המקררים, נכון? כשהשקיעו את המקררים, הרבה מאוד אנשים פיתחו מקררים, אבל מי המרוויח הכי גדול מהמקררים? זה בעצם קוקה קולה, נכון? כי הם בעצם אלה שהשתמשו במקררים והגדילו את הרווחים שלהם הרבה יותר, או כל החברות האחרות של אוכל. אותו דבר עם iOS ואנדרואיד. כשהשיקו iOS ואנדרואיד, אז אפל וגוגל כמובן עשו כסף מאוד יפה, בדומה למה שאנתרופיק ו-OpenAI וגוגל עושים היום, אבל כנראה ייווצרו הרבה מאוד הזדמנויות והרבה מאוד כסף לפתרונות שהשתמשו באותם פתרונות AI. ואתה רואה את זה היום, כלומר היום כן מדברים על זה שחברות סאס טיפה נפגעות או הרבה נפגעות מה-AI, אבל אני מניח שכבר עובדים על פתרונות אחרים שיאמצו את אותם כלים כדי לפתח מוצרים הרבה יותר טובים והרבה יותר יעילים. אוקיי, אני מסכים. לסיום, יש איפשהו בארץ מנהל או מנהלת פיתוח שעוד לא התחילו את המסע הזה, אמנם הכל מאוד מאוד טרי, אבל הם רואים אותנו עכשיו והם רוצים לשמוע קצת טיפים איך להתחיל את זה, מה היית אומר למנהל כזה, אם יש כבר שיעורים שנלמדו בתהליך הקצר שעשיתם, נשמח לשמוע. בטח. אני חושב דבר ראשון, כמו שאמרתי קודם, לא לפחד, ולהתחיל מקטן. כלומר, תתקח בעיה קטנה,
תפרק אותה, תבין אם אפשר לפתור אותה ב-AI, ותסיים את זה בעזרת AI. כשאתה תראה שזה עובד, תתקדם לבעיה הבאה, ותלך עקב בצד הגודל. אתה תראה שתוך חודש או חודשיים, הקצב יהיה מטורף. כלומר, ברגע שתתחיל זה ממכר, ואתה תבין שאפשר לעשות הרבה דברים בצורה הרבה יותר טובה ויעילה, מאשר עשית אותם קודם. 2, צריך לוודא שכל התהליכים שיש היום בחברה, תומכים בפיתוחים האלה. כלומר, תומכים ביניהם, כמו שדיברנו קודם, בנושא של האיכות של הקוד, או איך אתה בהחלט עושה deployment של אותו קוד לפרודקשן. אז צריך לוודא שכל התהליכים יודעים לתמוך בדברים הקיימים. ואני חושב שההצעה השלישית כל הזמן תהיה בפודקאסטים, כל הזמן תהיה בקבוצות וואטסאפ. בארץ יש המון קבוצות וואטסאפ בנושא AI, כל הזמן יש מיטאפים. תיפגש עם אנשים, תבדוק. לא כל החוכמה יושבת באותו מקום, החוכמה היא מפוזרת. דוגמה, היום הבעיה הכי גדולה שלנו זה טוקנים, נכון? אנחנו מבזבזים המון וזה. יש הרבה אנשים שכבר עובדים על זה, יודעים, ועוד פעם, זה לא פתור 100%, אבל אפשר לקבל וצריך לבקש הצעה מאחרים, ושכבר עשו את זה. אני חושש לפתוח את חשבון הטוקנים שלנו בסוף החודש, אני יודע. אז אני אומר לך שכאילו, יש הרבה דברים שאפשר לעשות הרבה יותר יעיל, יש סקילים היום מיוחדים וכל מיני פתרונות שכבר עובדים באיך צמצום הקונסמפשן של הטוקנים, אבל שוב, כאילו, תתייעץ, הרבה אנשים רוצים לעזור, הרבה אנשים חדשים בזה, אז לכן גם הידע הוא כרגע עובר בצורה מאוד חלקה, והמהפכה כבר פה, אז כאילו, או שתהיה בפנים, או שתהיה בחוץ, ועדיף להיות בפנים. נכון. וזה גם, כמו שהתחלת, להתחיל בקטן ולהגדיל, זה בגדול נכון לכל דבר חדש בחיים, אז אתה אומר, בוא נשתמש בחוכמה אנושית גם בהקשר של האתגר הזה. אלכס, המון תודה על הזמן שבילית איתנו ועל השיעורים שלמדתם, ואנחנו גם לומדים יחד איתכם קצת מהטעימה הזאת שנתת לנו. אז תודה רבה על הזמן, ובהצלחה גם בהמשך המסע הזה של טרנספורמציה. תודה רבה ושמחתי להיות פה. תודה.